חברת הכנסת ציפי חוטובלי, ראית לאן הוביל היעדר משא ומתן מדיני? כל העולם הערב מתייצב לטובת הפלסטינים. ראיתי לאן הוביל משא ומתן מדיני. תראה, שאול מופז, יחד עם אהוד אולמרט, יחד עם ציפי לבני, יחד עם אהוד ברק, יחד עם יצחק רבין אפילו, בוא נתחיל מהסכמי אוסלו ההיסטוריים, ניסו להוביל לחלוקת הארץ דרך אותה תוכנית שאומרת שטחים תמורת שלום, וקיבלנו שטחים תמורת טרור. סליחה, ראש הממשלה, שהוא ראש מפלגתך, הוא שהציע שתי מדינות לשני עמים. אני רוצה לומר שראש הממשלה שלי, שעמדותיה אגב המדיניות ידועות בהקשר הזה, שהייתה לי מחלוקת, הציע או לא הציע? הציע כאשר הוא מסייג את זה בדבר אחד, שתהיה הכרה של הפלסטינים בהיותנו מדינה יהודית. הדבר הזה לא נאמר עד עצם היום הזה. אבו מאזן התחמק. ואם זה ייאמר, תתמכי בשתי מדינות לשני עמים? אני אומרת לך בצורה הגלויה ביותר, מדובר בסוג של חשיפת פניהם של הפלסטינים. אני, את לא עונה לי, את תתמכי בזה? אני לא אתמוך במדינה פלסטינית בכל מחיר ובכל מקרה, אבל חשוב... כלומר, את מתנגדת לרעיון של ראש הממשלה, שתי מדינות לשני עמים. אני בעד הרעיון של ראש הממשלה לחשוף את פרצופם האמיתי של הפלסטינים. כלומר, כשהוא אומר, קודם כל תכירו בהיותנו מדינה יהודית ובזכות הקיום שלנו, בעצם אומר, בוא נראה אם אתם באמת מתכוונים ללכת למדינה או לא. וראש הממשלה הצליח. כלומר, מה שאת אומרת בעצם, שעשו תרגיל, כלומר שהוא לא התכוון, זה מה שאת אומרת, שהוא לא התכוון לזה כשהוא אמר את זה? ראש הממשלה ניתב את דרכו באופן דיפלומטי מרשים ומזהיר בעיניי. שמה לב שאת לא עונה לשאלות? אני עונה לכל שאלה שלך. שאלת אותי מה עמדתי לגבי נאום שתי המדינות, עניתי לך. שאלת אותי מה עמדתו של ראש הממשלה, עניתי לך. אני אומרת לך בצורה הגדולה ביותר. זאת המדיניות האחראית ביותר שמוציאה אותנו מהבוט של אוסלו ומהבוט של ההתנתקות. הגענו למצב שבו טילים נורים לכיוון תל אביב, העיר שבה אנחנו משדרים מכאן, רק בגלל אותה תפיסת עולם שאומרת בוא נפקיר שטחים לטובת בסיסי טרור איראני. ואותו חמאס מנהלים משא ומתן. תודה.